ברור, יש לנו את המועדון ביחד בשבילך. הפרויקט הבא שלי זה לסגור דרך ביחד בשבילך, ככה תיסע לחול, שנהנה בה ונעשה כיף חיים. קונים בכרטיס הכל, יש כאן אטרקציות ומבצעים. כרטיסים, אטרקציות, בילויים, אפילו ביטוח רכב, עשיתי בביחד בשבילך. זה בהנחה. מה הדבר הכי שווה שקניתי? נינג'ה גריל. שואב הבא. כרטיסים לסרט. בגדים, נעליים. אמא גם לקחת אותי להופעות בערב. ביום הולדת של אשתי, היה לנו שובר למסעדה במרינה באשקלון. אין דבר יותר כיף מזה. הכרטיס עליי, ברור, הנה. עם הכרטיס הזה אנחנו עפים לשמיים. אנחנו משתמשים בקטגוריה של יוקר המחיה המלא. קפה, קפסולות קפה. חיתולים, סלי המזון. מלא הנחות, מלא מבצעים, המון דברים כיפים. השירות, וואו, אין מה להגיד פשוט. עונים בזמן, נותנים שירות כמו שצריך, חוזרים, הכל מסודר, הכל קליל. אין כמו ביחד בשבילך. כרטיס צרחות! חברות וחברי ההסתדרות היקרים, מעבר למעטפת המקצועית שאנחנו נותנים לכם בהסתדרות, יש לנו את מועדון ההטבות ביחד בשבילך. המועדון המדהים הזה שנותן לכם הטבות בלי סוף. אני מבקש, תנצלו, תהנו ממנו, ואנחנו נמשיך לייצר עבורכם המון הטבות נוספות.